יאללה, אחד. רגע, יש לה של מטוס. מטוס. היי לכולם, נו די! אקשן. היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. כמו שאתם יודעים, ככה כל מי שעוקב אחריי באינסטגרם, שאני מחפשת חתן. אז היום הבאתי לכאן להכין איתי סופלי שוקולד את אוהל בקשי! הזמן הזה. אז היום אנחנו בדייט, אתה יודע. דייט במטבח, עושים סופלי. לא, רגע, אבל מלחיץ אותי דייטים, את יודעת את זה, נו. לא, זה לא יהיה אבל דייט רגיל. אלא. זה הולך להיות דייט מאתגר, הייתי אומרת ככה. במקום שהוא ייקח אותי החוצה, יוציא אותי לארוחת ערב, אני מזמינה אותו אליי לדייט. אין, פרסי, נשאר פרסי לנצח. נכון. אני חוסך עליה, מה? טוב, אורן, אז היום אנחנו הולכים להכין סופלי שוקולד ככה רומנטי וזוגי. אוקיי. אבל כל הקטע שזה הולך להיות אתגר, אתה הולך להיות הידיים שלי. מה זאת אומרת הידיים שלך? אל תחבק אותי, זה לא עד כדי כך רומנטי. ככה? כן. זה מה שאת עושה בדייטים ראשונים שלך עם גברים כאילו? היי, מה קורה? אתה רוצה לבוא להיות הידיים שלי? אני מכינה עוגה אחרי שלך. אז זה מוביל אותי ממש לאתגר השני, שבדייט הזה אנחנו הולכים לעשות כל מה שלא עושים בדייט ראשון. יש בעיות קשר בריכוז, חברים. גבירותיי ורבותיי. גם לי. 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 יש. בעיות קשר וריכוז. אז אנחנו מתחילים במתכון שלנו. כדי להכין את הסופלי שוקולד אנחנו צריכים קודם כל 150 גרם של שוקולד מריר. ולזה אנחנו מוסיפים 200 גרם... לא, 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 לא. ולזה אנחנו מוסיפים 150 גרם חמאה לתוך הקערה. כמה זה 150 גרם? כאילו היא אומרת את זה כאילו זה מדוד כבר. זה מדוד כבר. אה, זה כל זה? כן, נכון. לכאן? כן. וואו. זה בלי קלוריות. אימא'לה. זה לא. למה אני כזה גבוה? אוי לא. למה אתה מלחיץ? את לא יודעת כמו הוא שעושה. ואת כל זה אנחנו לוקחים למיקרו. קדימה, אורי, למיקרו. מה מיקרו? רגע, איך לוקחים ככה למיקרו? זה מסבך אותי. איפה המיקרו שלך? למה המיקרו כזה לא? טוב שלך, אורן, אתה לא מלכלך אותי, אנחנו רק בתחילת הסרטון, תניח. ומה שעושים עכשיו זה מערבבים! את לא צריכה לטעום את זה אבל כדי לדעת שזה... אני הורגת אותך, אורן. זה באמת כתם וזה חולצה חדשה! לי מה אכפת? אני מאחורה, את לוקחת את כל הריקושטים. טוב, מה שעושים עכשיו אחרי שהרבבנו ואתה רואה את חלקה, אנחנו מוסיפים שתי ביצים ושני חלמונים. או... לא פעם יש לך שרירים בידיים, אורן ככה מתאמן, לא ראיתי אותו חצי שנה, פתאום הוא בא שרירי. הופה, הדייט שלי שרירי. אני ידעתי שיהיה לנו צילומים עוד חצי שנה, אז אמרתי לעצמי, אני צריך איכשהו להתחתן. לא, הוא פשוט רצה להתחתן, הוא לא להתחתן. להתחתן. שאלתי אותה, האם את רעבה? היא אומרת לי, עידו. אתם מבינים? כאילו ישר הכל אצלה זה כבר חתונה. ועכשיו, אורן, אנחנו מוסיפים את הקמח ואת הקקאו. ועכשיו אורן צריך להוסיף סוכר. אני חייבת להגיד שממש נחמד לי ככה שאורן מביע אהבה ומחבק אותי כל הדייט, זה נורא נחמד. זה חד פעמי, אני לא מחבק את זה. נורא רומנטי. תיזהר על החיים שלך. תיזהר על החיים. לא, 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 אנחנו צריכים ללכת להביא קאפ. לא, לא, אל תעשה את זה. להביא קאפ? אני רוצה... אמרת להביא קאפ. אנחנו צריכים ללכת למטבח. אוי, לא, זה מה שאני היי, אמא, מה קורה? היי, מה שלומכם? זה בא לי ארוחות שישי, אוכל ככה. וואי, כבר אתה רוצה לבוא לארוחת שישי? יואו, מאמי, אתה מוזמן ביום שישי, לא, הכבוד. לא, עד מתי לחוצות חתונה? מונג'יאטים! אני שומעת מונג'יאטים ברוסית. תביאו את כל המונג'יאטה. תכלס, מעניין אם מנג'טים זה בעברית. ומכניסים את התערובת לתוך המנג'טים. עכשיו, אורי, אתה יודע מה הקטע? שהמתכון המושלם הזה... זה בדיוק הפונדנט שמוכרים בכל הבתי קפה. ככה שכולם יכולים להכין סופלי שוקולד בבית, כמו בבית קפה. מהיום זה מה שאני מכין. זהו, זה מספיק. Oh. אנחנו הולכים להוסיף את הפרלינים הלבנים. אתה לוקח את הסופלי, לוקח את הפרלינים הלבנים. זה לא פרלינים, זה שוקולד לבן. למה אני אומרת פרלינים? כן, יאמרתי. אז יצא מהמם, אנחנו צריכים להכניס אותם ככה. איך יש לך פתאום עוד יד? צריך להכניס אותם פנימה, כדי שהשוקולד הלבן יהיה בפנים. איך אורן ידוחה! אמרת להכניס את זה פנימה. אני לא אוכלת את זה בחיים. וכל הדבר הזה הולך לתנור 170 מעלות, 10 דקות בדיוק. וטאדה! יואו! לא, רשת לי את האוזן.
לא, אתה לא עושה את זה בעצמך. אתה לא עושה את זה בעצמך, הפעם אני עושה. לך מפה. פתאום אני לא עושה את הידיים שלי. ועכשיו לסיום, אנחנו שמים אבקת סוכר מלמעלה. בסוף הוא סונג'ר, לצלם אותי, שמה אבקת סוכר. שימו לב איך הוא סונג'ר. איך אנשים נראים מהצד עם הסטורי? איזה צלם אוכל, מקצועי. יואו, סוף סוף האוכל הגיע, רגע, ואני עושה סטורי. אתה יודע שלא הולכת את הפלאי. ונעבור... למבחן הטעימה! או, דברים שלא עושים בדייט ראשון, חברים. ממש לא עושים בדייט ראשון. וואלה, שלי יצא ממש טעים, עכשיו היא תואמת את שלה. נכון שיצא לו משהו לעומת שלי? אימא. זה פרצוף ש... הנה, אימא, איזה באסה יצא לי לא משהו לעומת שלך. אימא, אתם לא מבינים איזה טעים, אתם חייבים להכין את זה בבית, חייבים. והמתכון המלא והמפורט נמצא בתיבת המידע. אז חברים, אני רוצה להגיד תודה רבה לאורן שהגיע להתארח אצלי כאן בערוץ, היה לי מיוחד. ומה אתם אומרים, יהיה דייט שני? כן או לא? תרשמו לנו בתגובות מה אתם חושבים. אני אמרתי, אם דייט שני, אנחנו מכינים לאפה שווארמה, אם למד אותי איך מכינים, אני בא גם לדייט חמישי. יאללה חברים, סרטון הבא לאפה שווארמה. כי אתם יודעים מה אומרים. הדרך לליבו של הגבר עוברת דרך קיבתו. ועליי זה ממש תקף. עליה, אני לא יודע אם זה ממש תקף. וכמובן, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תיכנסו גם לאינסטוס של אורן שמופיע ממש ממש פה. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי, יושה, ביי. דייט שני עליי.